טוב לכולם ולכולן. אנחנו שמחים ושמחות שהצטרפתם למפגש השלישי שלנו בסדרת ההרצאות בדרכן, נשים מעוררות השראה בעולם היהודי. אני רוצה להזכיר לכולם שבגלל שאנחנו בזום, אז לכבות מיקרופונים ולהשאיר אותם קבועים במהלך כל ההרצאות. בבקשה, תכתבו לנו שאלות ותגובות והערות בצ'אט. במהלך ההרצאות אנחנו נעקוב אחריהן. ובתום שתי ההרצאות אנחנו נעלה שאלות לדיון. אז אני ממש שמחה להזמין את המנחה שלנו לערב הזה, פרופסור יעל שמש, ראשת המרכז לחקר האישה ביהדות, שהובילה ככה מטעם המרכז את השותפות הזו. פרופסור שמש היא מהמחלקה לתנ"ך באוניברסיטת בר אילן, כאמור היא משמשת בשנים האחרונות כראש המרכז לחקר האישה ביהדות, ואני מעבירה אלייך את המיקרופון. פרופסור שמש, בבקשה. תודה רבה נעמה, ותודה גם על שיתוף הפעולה כל כך מוצלח, נעים ופורה עם איתך ועם מכון שוקן. ואני רוצה להודות מקרב לב גם לדוקטור איציק פס, הרכז האקדמי של המרכז לחקר האישה ביהדות, על שם פניה גוטספלד הלר. ולפרופסור לילך רוזנברג פרידמן, שהיא חברה בוועד המנהל של המרכז, על ההתגייסות המלאה לכל הפרויקטים של המרכז, כולל הפרויקט המרגש הזה, בלעדיכם זה לא היה קורה. אז היום אנחנו עומדים בדיוק בנקודת האמצע של הכנס על נשים מעוררות השראה בעולם היהודי. זהו היום השלישי מתוך חמישה, והנושא שלנו הערב הוא שופטות. מגילת רות פותחת במילים ויהי בימי שפוט השופטים. אבל המפגש הערב עומד בסימן ויהי בימי שפוט השופטות. השופטת הראשונה שעליה נשמע היא רות. מובן שלא הדמות המקראית, אלא שופטת מעוררת השראה בת יומנו שנפטרה לאחרונה בספטמבר 2020 בגיל 87. רות ביידר גינסבורג, פרופסור למשפטים, יהודיה קונסרבטיבית, שהייתה האישה השנייה שכיהנה בבית המשפט העליון בארצות הברית, היהודייה הראשונה. השופטת השנייה שעליה נשמע הערב, אכן חייתה בתקופת השופטים. היא תקפוץ אלינו מתוך דפי ספר שופטים, דבורה הנביאה, שמלבד היותה השופטת הראשונה שמסופר עליה בתולדות ישראל, היו לה מאפיינים מעניינים נוספים. אז יש לנו הערב שופטת מודרנית ושופטת מקראית, רות, השופטת המודרנית, הייתה בעלת מודעות פמיניסטית מפותחת, דבר שניכר בחקיקה שלה, ואילו אצל דבורה המקראית אנחנו לא מוצאים מודעות פמיניסטית, אבל אין ספק שהסיפור שלה ייחודי מנקודת מבט מגדרית, והיו לו השלכות חשובות על מעמד הנשים גם בתקופה המודרנית. אנחנו נלך מן המאוחר למוקדם. ההרצאה הראשונה היא הרצאתה של פרופסור רות הלפרין קדרי, פרופסור רות הלפרין קדרי היא הראשה המייסדת של מרכז רקמן לקידום מעמד האישה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. היא חברה בצוות המשפטי של שדולת הנשים והייתה ממייסדות ארגון קולך. היא כיהנה כמומחית במשך 12 שנים בוועדת האום לביאור אפליה נגד נשים, מתוכן 4 שנים כסגנית נשיאת הוועדה. היא מומחית לדיני משפחה, בעלת פרסומים ומענקי מחקר רבים. בשנת 2018 היא נמנתה על 100 אנשים ואנשים המשפיעים ביותר בתחום המגדר בעולם. שם הרצאתה של פרופסור רות הלפרין קדרי הוא מהפכת הפמיניזם המשפטי של רות ביידר גינסבורג. צעד אחד בכל פעם, שזה ציטוט. אז פרופסור רות תרצה על פרופסור רות. רות, בבקשה. תודה רבה, תודה רבה פרופסור יעל שמש להצגת הדברים, ותודה רבה לנעמה טייטלבאום להזמנה ולארגון של ההרצאה הזו, של המפגש הזה. זה באמת כבוד גדול והזדמנות נהדרת, כשפרופסור לילך פרידמן רוזנברג פנתה אליי ושאלה אם אני מוכנה לדבר על השופטת המנוחה רות ביידר גינסבורג. לא היססתי, כי היא באמת אחת הנשים שאני יכולה לומר בלב מלא מעריצה, ומותה, הליכתה
לא מזמן, הוא באמת אבדה גדולה לעולם בכלל, לאנושות, לארצות הברית, לחברה האמריקנית, ולנשים ולפמיניזם בכלל. אני רוצה בפתח הדברים שלי לנצל את המדיום הזה של הזום ולהקרין כמה דקות מתוך איזשהו סיכום של חייה ושל פועלה, בדגש על פועלה המשפטי של השופטת רות בנר גינסבורג, שנעשה באמת בסמוך לפטירתה על ידי מגזין הניו יורק טיימס. כפי שניתן לתאר, נעשו אז לא מעט כאלה סיכומים והתייחסויות, ובואו, אני מקווה שזה, רגע, סליחה, אני צריכה לסמן פה, כשאני משתפת אני צריכה לסמן את השיתוף גם של של האודיו וגם של הווידאו, ובואו נראה שעובד. אני מניחה שרואים עכשיו, אם מישהי יכולה להגיד לי שרואים. כן? כן, רואים. אוקיי, תודה נעמה. אוקיי, אז נתחיל ואני אצור באמצע, כי אנחנו לא נצפה בכל ה-11 דקות, אלא אני אדלג מפעם לפעם, ואני מתנצלת אם יהיו פה קצת דברים מקרטעים. I surely would not be in this room today without the determined efforts of men and women who kept dreams alive, dreams of equal citizenship. Ruth Bader Ginsburg was the Supreme Court's feminist icon. Small, soft-spoken, yet fiercely determined, she was an unstoppable force who transformed the law and defied social conventions. To her fans, she's known as Notorious RBG. Supreme Court's a boys club, she holds it down, no cares given. Who else got six movies about them and still living? Ginsburg was hailed as a crusader for women's rights. But her legal legacy was even more sweeping. The project she brought to the Supreme Court, first as a leading women's rights lawyer of her day, and then as a justice for all those years, I actually think has been kind of misunderstood. She had a really radical project to erase the functional difference between men and women in society. She wanted to make it clear that there should be no such thing as women's work and men's work. Mr. Chief Justice, and may it please the court. In fact, in many of the landmark cases Ginsburg argued before the Supreme Court as a young lawyer for the ACLU, her clients were often men. One key case involved a man from New Jersey whose wife died during childbirth. Stephen Weisenfeld's case concerns the entitlement. He wanted to work less and stay home with his son, but found out only widows, not widowers, were eligible for Social Security payments. Ruth Ginsburg went to court on his behalf and said that law, that distinction between mothers and fathers, incorporates a stereotyped assumption of what women do and what men do in the family and is unconstitutional. Laws of this quality help to keep women not on a pedestal, but in a cage. She won, and that was the kind of case that she brought, and it was really very significant in the march toward the court establishing a jurisprudence of sex equality. לקדימה, ותזכרו את הנקודה הזאת של הייצוג דווקא של גברים בתחילת הדרך, ותזכרו גם את האזכור של העבודה שלה במסגרת אותו פרויקט של זכויות נשים של ה-ACLU, האגודה האמריקנית לזכויות האדם. אז רק רגע, אני מקווה שאני מדלגת עכשיו למקום המתאים. אוקיי. Constitutional protections against gender discrimination. There was a lot of speculation about why a lawyer hailed as the Thurgood Marshall of women's rights was representing so many men. People looking back on that have thought, well, she was kind of trying to sweet talk the court. She was trying to give the court cases and plaintiffs that wouldn't get those nine old guys very upset and kind of, you know, sneak in a doctrine of sex discrimination. And actually, that's not accurate. She happened to have male clients because they were making claims that more traditionally were women's claims. And she wanted to just shake up the preconceived notions when it came to raising families and providing for them and working in the economy. Everybody should be on an equal footing.
ומה שפה אני רוצה שתזכרו שוב את הנקודה הזאת של גברים נשים, ומה בעצם הייתה המטרה המרכזית שלה כאשר היא באמת הגישה תביעות בשם גברים. ואם שמתם לב גם, כינו אותה The Thurgood Marshall of Women's Rights, שזאת גם נקודה מאוד חשובה בדברים שאני אוסיף עוד מעט כשנסיים לראות את הסרטון הזה. אוקיי, כאן אנחנו כבר מגיעים למינוי שלה לבית המשפט העליון, וזה הקייס הראשון, זה פסק הדין הראשון שבו היא נתנה את ההחלטה החשובה ביותר שלה, והיו כאלה ש... ולמעשה גם היא עצמה אמרה ברבות הימים שזאת הייתה ההחלטה החשובה ביותר שלה בתור שופטת של בית המשפט העליון האמריקני, VMI, Virginia Military Institute. Institute was established by the Commonwealth of Virginia in 1839. VMI was an age-old military academy run by the state of Virginia. It was men only. It emphasizes competition. It emphasizes standing up to stress. It emphasizes the development of strong character in the face of adversity. The question was, did it violate the Constitution to bar women from this school that was entree into the political establishment of the state of Virginia? Justice Ginsburg believed that omitting women was a constitutional violation, and she ultimately convinced all but one justice, Scalia, to take her position. The opinion of the court in two cases, the United States against Virginia, will be announced by Justice Ginsburg. State actors may not close entrance gates based on fixed notions concerning the roles and abilities of males and females. So women will now be walking on the campus at the Virginia Military Institute. I think she would say it was the case she was happiest about in her tenure on the court. VMI superintendent promises that female cadets will be treated the same as male cadets. She used an analysis that increased the level of scrutiny that courts in the future have to give to claims of sex discrimination. I think she found that an extremely satisfying outcome. Ginsburg's opinions helped solidify the constitutional protections she'd fought so hard to establish decades earlier, and her grit helped keep her on the bench through colon cancer, pancreatic cancer, and the death of her beloved partner. Justice Ginsburg, even though her husband died yesterday after a battle with cancer, was on the bench. Ginsburg battled on through it all, unrelentingly tough, but still a consensus builder. She famously forged friendships with right-leaning justices, including Justice Scalia. You know, what's not to like? Except her views of the law, of course. Their shared love for opera actually inspired a composer to write a new one about them. We are different. We are Do you like how you are portrayed in the opera? Oh, yes, especially in the scene where I rescue Justice Scalia, who's locked in a dark room for excessive dissenting. But in her later years, as the court moved to the right, Ginsburg grew bolder in her dissents. She was not in a position to control the outcome of events, but she was in a position to stake her claim for what the outcome should have been. And she was very strategic and very powerful in using that opportunity. The opportunity that made her into a rock star came in 2013 when the court struck down a key part of the Voting Rights Act. Ginsburg wrote a lengthy, scathing dissent. She was pretty candid in her displeasure with the court's decision. Hubris, pride, is a fit word for today's demolition of the Voting Rights Act. Ginsburg's fiery dissent inspired law students to lay her words to a beat and turn the 80-year-old justice into the notorious RBG. Now I'm in the limelight because I decide right. Quarters move right, but my dissents get sights. Suddenly, Ginsburg went viral. Children's books to bumper stickers, Halloween costumes to a Hollywood biopic. What did you say your name was? Ruth Bader Ginsburg. Even her fitness trainer was a sensation. Justice is blind, but you know man meat when you see it. When asked about retirement plans, Ginsburg balked. There was a senator who announced with great glee that I was going to be dead within 6 months. That senator, whose name I've forgotten, is now himself dead. Ginsburg's stardom only grew after she criticized then-candidate Donald Trump during the 2016 presidential race. Ginsburg said, "I can't imagine what the country would be with Donald Trump as our president." Ginsburg apologized for her remarks,
But instead of retreating, she was emboldened. As a great man once said that the true symbol of the United States is not the bald eagle, it is the pendulum. And when the pendulum swings too far in one direction, it will go back. Notorious RBG became a badge of the Trump resistance, and keeping her on the bench became part of the cause. Health scare for Supreme Court Justice Ruth Bader Ginsburg. News tonight about the health scare for Supreme Court Justice Ruth Bader Ginsburg. She was hospitalized. And those ribs you busted? Almost repaired. After all the spills, surgeries, and bouts with cancer, what was it that kept her going? Ginsburg said it was her job on the bench, which she still found exhilarating. But perhaps most of all, it was her radical project, which Ginsburg said was still far from complete. People ask me, when would you be satisfied with the number of women on the court? When there are 9. טוב, אני חושבת שזה נתן לנו את ההזדמנות להבין באמת איזו אישה כל כך קטנה, קטנת מידות, איזו אישה ענקית היא הייתה, באמת משכמה ומעלה. אפשר אולי לומר באמת בגאוות הלאום שלנו, היהודיה החשובה ביותר בעת החדשה, בוודאי אחת המשפטניות החשובות ביותר, ומבחינת תיאוריות פמיניסטיות והתרומה שלה לעולם המשפטי ולפמיניזם המשפטי, אני חושבת שהיא באמת הייתה החשובה ביותר. כי אני רוצה שאנחנו נבין פה את כל המהלך שהיא עשתה, ה-full circle, כן? המסלול המלא שהיא עשתה והתוותה אותו מאלף ועד תף. כפי שיכולנו לראות בסרטון הקצר הזה, היא את הקריירה המשפטית שלה החלה גם כאקדמאית, וכמובן שיש סיפורים גדולים, אני מאוד מאוד ממליצה לראות גם את הסרט התיעודי שנעשה עליה, הוא באמת סרט יוצא מן הכלל, ושם אנחנו יכולים להתוודע למסלול המכשולים שהיא עברה בדרכה, אחת מ9 נשים בתוך קבוצה של 500 גברים בשנה הראשונה בלימודי המשפטים בהרווארד, ליוותה את בן זוגה, את מרטי, שכבר אז היה חולה בסרטן, הסרטן זה באמת מוטיב שמלווה אותה לאורך כל ימיה, אמה נפטרה מסרטן יום לפני שהיא graduated, סיימה את בית הספר התיכון שלה, אז בחזרה בהרווארד, היא הייתה זאת שגם סעדה את מרטי וגם למדה בלילות וכתבה את כל הסיכומים וסיימה ראשונה בכיתה בקולומביה, כי הייתה צריכה לעבור לקולומביה לשנה האחרונה, ולא קיבלה עבודה. לא קיבלה עבודה בגלל האפליה הכל כך תבועה והסטריאוטיפיזציה הכל כך עמוקה שהייתה אז נגד נשים, גם אם את סיימת ראשונה במחזור בהרווארד ובקולומביה. אז את הקריירה המשפטית שלה היא כן התחילה כאקדמאית ברטגרס, היא גם התמחתה בפרוצדורה אזרחית, למדה דינים של שוודיה, קיבלה השראה מהאורח החיים השוודי ומחלוקת התפקידים הכל כך שונה מגדרית בשוודיה לעומת ארצות הברית, חזרה לארצות הברית, המשיכה באקדמיה ויסדה את פרויקט זכויות הנשים ב-American Civil Liberties Association, ה-ACLU, האגודה לזכויות האזרח של ארצות הברית. כאן היא בעצם יצרה את המעבדה שבה היא תוותה את הטיעונים המשפטיים, וכפי שהיא אמרה אחר כך, צעד אחר צעד, מתוך מחשבה מאוד מאוד ברורה, ומתוך זה שהיא באמת הולכת בעקבותיו של אותו Thurgood Marshall, שופט העליון השחור הראשון בבית המשפט העליון האמריקני, שגם הוא קודם לכן כעורך דין באגודה לזכויות האדם השחור בארצות הברית, הגיש את התביעות המשמעותיות ביותר להובלת זכויות השחורים, את אותו פסק דין מהדהד מטלטל Brown versus Board of Education, אותו פסק דין שבמסגרתו בעצם בוטלה הסגרגציה, ההפרדה בבתי הספר בין שחורים ללבנים, זה היה Thurgood Marshall בתור עורך דין שהגיש את העתירה הזאת לבית המשפט העליון,
ורות ביידר גינסבורג ראתה בו מודל להשראה, ובאמת בעקבותיו יצרה את המהלכים המשפטיים שאפשרו לה בהדרגה להוביל תיקים ולהגיש עתירות לבית המשפט העליון בארצות הברית במסגרת אותו פרויקט זכויות הנשים שב-ACLU. אז פסק הדין הראשון שבמסגרתו היא הובילה להצלחה החסרת התקדים, שבה בית המשפט העליון הכיל את דיני איסור האפליה, את דיני השוויון, הכיל אותם מקבוצה של שחורים לקבוצה של נשים, היה עתירה בשנת 71 בשם ריד, נגד מדינת אריזונה, אם אינני טועה, על כך שהחוק המדינתי שם העניק עדיפות אוטומטית לגברים בעת הצורך למנות מנהל לעיזבון של אדם שנפטר. ופה אנחנו יכולים לראות בצורה מאוד ברורה את מה שמכונה בדרך כלל התפיסה של הפמיניזם הליברלי. לבוא ולטעון אין הבדל בין נשים לגברים. נשים הם כמו גברים ואין שום סיבה בעולם, אין שום הצדקה לאותה העדפה אוטומטית שתינתן דווקא לגבר בעת הצורך למנות מנהל עיזבון ולא לאישה. עכשיו, זה מהלך יחסית באמת פשטני, ונראה לנו היום כמעט טריוויאלי, אבל רק בשנת 71, בית המשפט העליון של ארצות הברית קיבל את הטיעון הלוגי הזה, ובאמת קבע שאסור להפלות נשים על בסיס המין שלהם, על בסיס המגדר שלהם. זה גם השם של אותו סרט הוליוודי שראינו ככה שנייה אחת ממנו בסרטון הקצר מקודם. כן, הסרט הזה נקרא On the Basis of Sex, על בסיס מין. אסור להפלות על בסיס מין. אז פה היא התחילה. אבל מה שכל כך מרשים בתרומה הייחודית של השופטת רות ביידר גינסבורג, זה שהיא השלימה אחר כך את המהלכים האלה כשהיא מצאה את עצמה בבית המשפט העליון, מינוי של קלינטון, כמו שראינו, אחרי שהייתה מספר שנים שופטת פדרלית, מינוי של קרטר, כמובן נשיאים דמוקרטיים, לא נשיאים רפובליקנים. וכשהיא מגיעה לבית המשפט העליון, שם, כמו שאני אומרת, היא משלימה את המהלך שאותו היא התחילה בשנות ה-70, במסגרת הקריירה האקדמית שלה כחוקרת, כאקדמית, ובמסגרת אקטיביסטית כראש התוכנית הזו של זכויות נשים ב-ACLU. עכשיו, אני רוצה שנבין את זה. תחשבו רגע על הקונטקסט הישראלי, תחשבו על בית המשפט העליון שלנו. האם ניתן להעלות על הדעת שבישראל ייקחו אקטיביסטית טוענת, שמקדמת זכויות נשים או זכויות מיעוטים אחרים במשך שנים בפני בית המשפט העליון, וגם חוקרת באקדמיה עם דעות מאוד מאוד מוצקות, עם ביקורות מאוד מאוד משמעותיות, גם על הממשל וגם על המשפט, וימנו אותה לבית המשפט העליון בישראל. זה ככה, איך אומרים? Just a thought, רק ככה לחשוב על זה. אבל זה הסיפור של רות ביידר גינסבורג. וכשהיא מגיעה לבית המשפט העליון, אבל רגע, לפני כן, עוד לפני כן, אמרתי מקודם שהטיעון הראשון שלה, אותה עתירה בעניין ניהול העיזבון של ריד, הדגימה את אותה תפיסה שמקובל לכנות אותה באמת פמיניזם ליברלי, אבל כמו שאנחנו ראינו אחר כך בסרטון, היא עשתה מהלך מאוד מאוד מתוחכם. היא ייצגה בכמה וכמה קייסים בערכאות שונות, כולל בפני בית המשפט העליון, דווקא עותרים גברים. ולכאורה זה גרם באמת לזקיפת גבות, איפה בעצם המחויבות שלה לקדם נשים. היו אלה שחשבו, כמו שאמרה שם בסרטון פרופסור גרינהאוס, שהיא עשתה את זה כי היא חשבה שלשופטי בית המשפט העליון 9 white men, כן, לתשעת הגברים השופטים האלה יהיה קל יותר להזדהות עם מי שתובע זכויות והוא גבר כמותם.
אבל לאמיתו של דבר היה פה משהו הרבה יותר מרחיק לכת, הרבה יותר רדיקלי, וזה הטיעון שהגברים באו בשם טענות שבדרך כלל מפלים את הנשים על בסיסם, כן? על בסיס התפקיד ההורי, על בסיס הפונקציות הטיפוליות של המשפחה. גברים שביקשו לקבל זכויות, שוב, בהקשר של המוכרות של המצב בישראל, אז אנחנו נקרא לזה אולי זכויות של עקרת בית, כן? או קצבאות שניתנות באמת למי שעושה, אבל הם טענו שהם עושים, הגברים עושים, את עבודות הטיפול ואת עבודות, כל אותן עבודות שקופות בבית, והם רוצים לקבל את המעמד הזה, והם רוצים לקבל את הזכויות האלה, את זכויות הפנסיה למשל, כאילו הם בעצם היו פה במקום של נשים. אז יש פה, אנחנו יכולות לראות את השילוב של הטיעון הליברלי היחסית פשטני מצד אחד של אין הבדל בין גברים לנשים, ומן הצד השני יש פה בעצם מהלך מאוד מאוד רדיקלי, מאוד מאוד מרחיק לכת, של לערער את כל הדפוסים המקובעים של חלוקת התפקידים של הג'נדר רולס במשפחה ובחברה. וכאן אנחנו יכולות לראות איך התפיסות הפמיניסטיות מתלכדות ביחד וחוברות אילו לאילו, ואת זה אפשר לראות בצורה הטובה ביותר בהכרעות השיפוטיות של גינסברג כשהיא כבר שופטת בבית המשפט העליון בארצות הברית. אז אנחנו ראינו בסרטון את אותו פסק דין משמעותי שהיא ציינה אותו באמת כאחת מגולות הכותרת שלה, של הקריירה המשפטית שלה, פסק דין VMI, שבעצם בית הספר להכשרת קצונה בארצות הברית בשנת 96, והיא באמת גם אמרה אחר כך most women, indeed most men, would not want to meet the rigorous demands of VMI, but the state could not exclude women who could meet these demands. אז שוב יש לנו מצד אחד את התפיסה הזאת של אין הבדל בין נשים לגברים, ונשים שמסוגלות שיש להן את היכולות הפיזיות ואת הנחישות ואת המוטיבציה להתמסר לקריירה הצבאית ולעבור את ההכשרה באמת כל כך כל כך תובענית של בית הספר לקצונה, כמו גברים אסור למנוע את זה מהם. אבל מצד שני יש פה באמת משהו שממש חותר תחת הקונבנציות ותחת הסטריאוטיפים ותחת כל התפיסה החברתית שלנו של מה גברים אמורים לעשות ומה נשים אמורות לעשות ומה הן יכולות גבריות ומה הן יכולות נשיות. והמטרה של VMI זה לא רק באמת לאפשר לנשים לעשות מה שגברים יכולים לעשות, אלא ההבנה שבית הספר לקצונה, מסלול ההכשרה הזה, הוא מסלול מאוד מאוד חשוב בפריצת דרך של נשים לתפקידים של הנהגה, של קבלת החלטות. זה עניין של כוח, כן? זה עניין של מוסד שקודם לכן היה סגור בפני נשים, והמוסד הזה הוא סופר חשוב בהקניית הכוח למנהיגות פוליטית, מנהיגות ציבורית עתידית, עתידית. ועכשיו אנחנו פתחנו את השער הזה גם בפני נשים. אז פה יש לנו שוב את האלמנט הרדיקלי שבפריצת הדרך המשפטית של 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 רות של רות ביידר גינסבורג. אני יודעת שהזמן שלי כבר באמת לקראת סיום, אז אני רק אגיד עוד כמה דברים שמחברים אותנו לדקות האחרונות שראינו בסרטון, ואני חושבת שכולנו, כל מי שראו חדשות וליוו את באמת את לכתה של גינסבורג בנקודת זמן פשוט מטורפת, כאילו הכי גרוע שרק יכול היה להיות, כן? נקודת הזמן שבאמת אפשרה
לנשיא הקודם טראמפ, למנות את היורשת, כן? הוא מינה אישה, הוא כמובן לא יכול היה להרשות לעצמו למנות גבר, אחרי שהשופטת המיתולוגית האישה הולכת לעולמה, אבל היורשת הזו היא ההפך. רותי, זה בטעות נכנס למיוט, אם את יכולה לפתוח? אני לא יודעת איך זה קרה, אז אני לא יודעת ממתי נכנסתי למיוט, אז אמרתי, הוא מינה יורשת אישה, אבל היורשת הזו היא בעצם ההפך הגמור מכל מה שרות בדר גינסבורג הייתה, ומכל מה שהיא סימלה. יום לפני שהיא נפטרה באמת על מיטת, על ערש דווי, אני אצטט מה שהיא אמרה, My most fervent wish is that I will not be replaced until a new president is installed. כן? וברור לנו כיצד לא מולאה משאלתה האחרונה. אבל בשנים האחרונות, ככל שבית המשפט העליון באמת הפך להיות יותר ויותר ימני, והרוב הליברלי כבר לא התקיים יותר, אז בדר גינסבורג מצאה את עצמה כותבת את כל אותן דעות מיעוט המהדהדות, המטלטלות, וכמו שראינו הפכה להיות פשוט רוקסטאר, אושיית רשת מטורפת. אז אני רק אזכיר פה את פסק הדין החשוב ביותר מבחינת הדעות המיעוט שלה, שנוגע לנושא של חירויות הולדה, נוגע לנושא של אמצעי מניעה, ופה אנחנו יכולים אז לראות עד כמה באמת אימי ברט שמונתה להחליף אותה, עד כמה היא הפוכה, כיוון שאימי קוני ברט היא מתנגדת חריפה לכל זכויות שקשורות ל-reproductive freedoms ולהפסקות הריון, להפלות ולאמצעי מניעה של נשים, ובדר גינסבורג היא זאת ש כתבה את דעת המיעוט בפסק הדין שמאפשר לארגון, לא לאנשים, לא לאינדיבידואלים, אלא לחברה או לארגון או למקום עבודה, מאפשר להם בעצם להימנע מלממן שורה של אמצעי מניעה עבור העובדות שלהן במסגרת החובה של אותו ארגון או אותו עסק או אותה חברה, במסגרת החובה שלהם לספק שירותי בריאות לעובדים. זה פסק דין הובי לובי, ורות בדר גינסבורג הצביעה על האבסורד שיש כאן, בכך שמעניקים את הזכות, כאילו הזכות הזאת לחופש דת, מעניקים אותה בכלל לא לבן אדם, לא לאינדיבידואל, אלא לגוף מלאכותי, למקום עבודה, לעסק, לחברה, והצביע גם על האבסורד בכך שיש פה, בדעת הרוב, היו חמישה גברים, שחמישה גברים בעצם הולכים להכריע בגורלן של נשים, בבריאותן של נשים, בשאיפות חייהן של נשים, בלי להבין שום דבר על המשמעות האמיתית של מה שהם עושים, וכמובן היו שם עוד הרבה מאוד נימוקים, אבל בזה אני חושבת אפשר באמת לראות את האומץ האדיר שהיה לה לכל אורך הדרך, את זה שהיא לא נרתעה מעולם מלהגיד דברים נכוחה, גם אם הדברים האלה אולי לא נעימים כל כך לשמוע, אולי לא כל כך מקובלים, וזה באמת מה שאני חושבת אחד הדברים המרשימים ביותר בקריירה שלה, יחד עם חוש הומור מופלא, וכבר אין לי זמן לספר פה כל מיני בדיחות שהיא נהגה לספר, אבל באמת זה השילוב נדיר, מופלא, חד פעמי של אישה מופלאה וחד פעמית, וחבל על דאבדין, כמו שאמרתי, עבדה גדולה, אבל באמת השאירה לנו מורשת ותמיד תמיד נהדר להיזכר ולשאוב ממנה בתור רול מודל באמת מופלאה. תודה רבה רות על הרצאה מעניינת מאוד וחשובה על רות, ולפתע שמתי לב שלפני כן הייתי בלי האוזניות, אני בכלל לא יודעת אם שמעתם אותי, הייתם מנומסים ולא אמרתם דבר, אז
תודה, וההרצאה הבאה היא של דוקטור רונית שירן. דוקטור רונית שירן היא אשת חינוך וחוקרת מקרא, מגדר וספרות. היא ראשת החוג לספרות ומרצה אהובה ומוערכת בחוגים למקרא ולתרבות ישראל במכללה האקדמית גורדון חיפה. היא גם מדריכת טיולים. היא בעלת הבלוג קסם המקרא, והיה לי העונג להנחות אותה בעבודת הדוקטור שלה, שעוסקת בדמותה הספרותית של דבורה ובמאפייני המנהיגות שלה. שם ההרצאה של דוקטור רוני שירן הוא "איש שופטה את ישראל", המקרה המיוחד של דבורה הנביאה. רונית, בבקשה. ערב טוב, ערב טוב לכולן, לכולם. אני רק אפתח ואומר בראשית דבריי, איזו דרך ארוכה עשתה האנושות מימיה של דבורה הנביאה ועד ימיה של רות ביידר גינסבורג השופטת. אושרנו שזכינו להגיע לרגע זה, ואני רוצה להודות מקרב לב על האכסניה המכובדת שאני התבקשתי על ידי פרופסור יעל שמש להרצות בערב. אני נרגשת ואני שמחה על כך מאוד. אני אפתח במילות ככה פתיחה, ואני אתייחס לכל ההרצאות ששמענו עד היום ביחס לדמותה של דבורה המקראית. דמותה של דבורה היא שונה מכל הדמויות שפגשנו עד היום, החל מההרצאה הראשונה שלשום. גרייס אגילר, חמדה בן יהודה, מרקדה, נחמה לייבוביץ', רות ביידר גינסבורג ששמענו עליה היום, כולן דמויות של נשים יוצרות, חכמות, משפיעות וחזקות, אחדות מוכרות יותר ומאוד ואף נערצות ואחרות פחות, כולן דמויות היסטוריות שחיו ופעלו במציאות חברתית פטריארכלית. בשונה מהן, דמותה של דבורה ניבטת אלינו מבין פסוקי המקרא. כל שיש לנו על דבורה הם רק שני פרקים בספר שופטים, פרק ד' שהוא הסיפור, ופרק ה' שהוא השירה. חרף זאת, דמותה של דבורה ורוחה מרחפות מעל כל הנשים העוצמתיות שהעזו ופרצו את התקרות והגדרות בעבר ובהווה. דבורה אשת לפידות, הלפיד של דבורה, העיר ועדיין מאיר את הדרך לנשים רבות. בשנת 2014 כתבה ג'וי שרוידר ספר "Deborah's Daughters", ובו היא סוקרת 2000 שנות פרשנות של מפרשים על הפסוקים מציגים את דמותה של דבורה. המחקר המקיף שלה העלה עובדה שידועה לכולנו, לכל חוקרות וחוקרי מקרא ויהדות, שפרשנים יהודים ונוצרים במשך מאות שנים הביאו בפרשנותם את דמותה של דבורה ואת מאפייניה, עמדה אנדרוצנטרית, מפני שהם ראו בדמותה סכנה לסדר המגדרי הקיים, שהדיר נשים מהמרחב הציבורי ומתפקידים ניהוליים ומנהיגותיים. והן מצאו והדגישו דווקא את הפגמים באישיותה, האשימו אותה ביהירות ובאכזריות. ולעומת זאת, נשים רבות לאורך כל ההיסטוריה, כותבת ומזכירה ג'וי שרוידר בספרה, שאבו דווקא את כוחן מהדמות של דבורה, והסתייעו בה על מנת לתת לגיטימציה להשתתפותן ולפועלן במרחב הציבורי. ואני מביאה כאן היום דוגמה קטנה, אני עדיין לא מגיעה לדבורה המקראית, אבל הרגשתי שאני חייבת לתת איזושהי דוגמה קטנה. המשוררת, לדוגמה, משוררת בת המאה ה-19, רחל מורפוגו, קרובת משפחתו של שדל, שלמעשה התחילה לכתוב שירה כשהיא הייתה בת 18, אבל היא רק רק בגיל 57 היא פרסמה את השירים שלה, והיא הייתה די מוכרת ומוערכת בתקופתה. ויש לה שיר אחד שהיא כתבה אותו, שיר לדבורה על דבורה. אני נתקלתי לאחרונה במאמר של טובה כהן שכתבה מאמר על רחל מורפוגו, היא קראה למאמרה עוגב נסתר, גילוי וכיסוי בספר השירים הראשון של משוררת עברייה, שהיא רחל מורפוגו נחשבת כמשוררת העברייה הראשונה מהמאה ה-19. ואני רוצה רגע להראות במצגת, אני אשתף את השיר, תגידו לי, אתם רואים את המצגת של רחל? מיד, כן, רואים. רואים.
אז אוקיי, אני אקריא. השיר, המילים, השיר הוא מורכב, רב הסמוי על הגלוי בו, אבל אני בכל אופן אקרא אותו. אני חייבת לציין שאת השיר למעשה כתבה כתשובה למשורר, לאחד המשוררים שכתב לה, לרחל עצמה שיר, ובו הוא משווה את רחל מורפוגו לנשות המקרא, והוא אומר שהיא עומדת בעצם מעליהן, מעל כל נשות המקרא, ובשירו הוא באיזשהו אופן גם מקטין את כל נשות המקרא, ואחת מן הנשים שהוא מזכיר כמובן זו דבורה, ובשירו הוא מתאר את דבורה המשוררת, אבל גם מדבר או כותב על יירותה של דבורה. וזה השיר שכתבה רחל מורפוגו. אם וארזים נפלה שלהבת, מבחר נשי תבל לאות תהיינה. אם תהולה הושם ושל בהנה, מי זאת לאומתן תהי ניצבת? לא יש לאל ידי לחזק בדק, כי אם דרוש שלום ולשפוט צדק. הנה דבורה שופטה הייתה, לא אעשה עולה, עבלה ולא יעתה. שבח תהילה אם יקר תפארת, אף היא בכל שנה בשם נזכרת, לכן לראש נשים תהי כותרת. אני אפסיק רגע את השיתוף. רגע. ואני אחזור כאן. למעשה, ברובד הגלוי זה בעצם שיר שיכול להיות מובן כשיר ש... היא מצטנעת בו, אבל ברובד הסמוי שלו, כך טוענת טובה כהן, השיר הזה הוא למעשה איזושהי ביקורת כלפי אותו משורר שכתב לה שיר, רגע שנייה, שלמעשה ברובד הסמוי של השיר היא מביעה בו דווקא הזדהות עם דבורה, ומדגישה את העיסוק של דבורה במשפט צדק ובמנהיגות מיטב. תווית. למעשה רחל מורפוגו מזדהה ורואה בדבורה כאם מטאפורית, כמו אסתר רב בשנים מאוחרות יותר. על פי מילות השיר של רחל מורפוגו, דבורה ראויה לשבח ולתפארה ולא לגינוי על יהירותה, כפי שכתב בשיר לאופולד וינקלר. אז זאת ככה הייתה איזושהי הצצה. עכשיו אני רוצה בעצם לקחת אתכן אימי לטיול קצר בין פסוקי המקרא, ואני מבקשת לגשת אל הטקסט המקראי בעיניים יחפות בדרכה של נחמה לייבוביץ', לקרוא קריאה ספרותית סינכרונית את דמותה של, של, של דבורה. ואני באמת אראה מספר פסוקים מצומצם, ונראה כיצד, אחרי שאנחנו משילים ומורידים את כל הפרשנויות והמדרשים שנאספו, שלפעמים אנחנו כבר שכחנו או שוכחות, את הטקסט המקראי, אז הנה הטקסט המקראי, אני אציג אותו לפני כן. אוקיי, אז הנה הפסוקים בספר שופטים שבהם מוצגת לפנינו דבורה, לאחר שמתוארת, מתואר המצב הקשה בתקופתה, דבורה נמצאת כמובן, השופטת בתוך ספר שופטים, בין אהוד גרה לבין גדעון, ובואו נראה באיזה אופן דבורה מוצגת, וננסה לחלץ מתוך הכתוב המקראי את המאפיינים, במה דבורה מיוחדת, ודבורה היא באמת מיוחדת, בכל מילה כאן כמעט אנחנו נראה את הייחודיות שלה, ובכל אחד מהמאפיינים. אז קודם כל ובראש בראשונה דבורה מוצגת כאישה נביאה. אין נביאות רבות במקרא, יש בסך הכל ארבע נביאות, מרים, חולדה ונועדיה בספר נחמיה. דבורה היא הנביאה החשובה מכולן. עצם העובדה שנאמר עליה שהיא נביאה, התפקיד החשוב הזה, השליחות הזאת, היא למעשה שליחתו של האל ונושאת דברי האל, והיא למעשה הפה, פיו של אלוהים, כך היא נתפסה בתקופתו, בתקופת השופטים, בתקופה שבה היא הייתה מנהיגה. המאפיין השני והמיוחד של דבורה הוא אשת לפידות. אשת לפידות, אני מעדיפה לראות פה כינוי ולא היותה אשת איש, למרות שאני יודעת שיש את המייחסים לפידות וברק, אבל הכינוי כאן אשת לפידות תואם יותר, קשה להאמין שדבורה הייתה נשואה לברק שחי בשבט נפתלי והיא נמצאת בהר אפרים, זה לא
מסתדר כבר שלהם, לא מסתדר עם היותה אשת איש או אשתו של ברק. אני רואה פה בעקבות פרשנים רבים, אשת לפידות כמו אשת חן ואשת חיל, אישה הנושאת את הלפיד. זה אחד המאפיינים, האש שבו, הלפיד המאיר, הנושא את האש בקצהו. דבורה כאן כמיגה, גם מראה את הדרך, וגם האש כסמל המנהיגות שלה, כסמל הנבואה שלה, כמו אצל הנרמיהו, כאש בוערת בעצמותיו, הנבואה בוקעת ממנה, הצורך שלה להנהיג בוקע מתוכה, והוא חלק מהאישיות, חלק בלתי נפרד מהאישיות שלה. ועכשיו אנחנו מגיעים לעניין, היא שופטה את ישראל בעת ההיא, דבורה היא השופטת היחידה בכל המקרא כולו, נושאת בתפקיד השופטות, השופט, השורש שפט, השורש הפיתום גם באקדית, עושה, מורה גם הן על שיפוט בדין והן על מנהיגות. וההמשך כאן, למעשה, יש כאן תיאור של האופן שבו היא מנהלת, את המשפט, מנהלת את איך המנהיגות שלה למעשה מתקיימת, איך היא באה לידי ביטוי, כל זאת עוד לפני המלחמה. ותראו מה מסופר לנו עליה כאן, באמת שזה איזשהו תיאור יוצא דופן ביחס לנשים וביחס לגברים במקרא. והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל בהר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. זאת תקופת שפוט השופטים, אין מלך בישראל, אין מנהיגות אחת שמלכדת את העם כולו. יושבת האישה דבורה תחת עץ התמר, כנראה. תומר דבורה, אין במקרא עוד עצים שנקראו על שמותיהם של אנשים, אולי אלוני ממרא, אבל זה גם בדוחק. יושבת מתחת לעץ, עץ התמר המתנשא לגובה רב, בהר אפרים, אולי העץ זה נראה לרחוק כמו תמרור, תומר ותמרור, יושבת שם, ובני ישראל עולים אליה למשפט. ואני רוצה פה לספר לכם ולומר שבמחקר קצר שעשיתי, ואני עדיין עושה לגבי הנושא הזה של עץ התמר, אנחנו לא מכירים במקרא כמעט, אין לנו, העצים המקודשים במקרא שאנחנו יודעים עליהם, זה האלה והאלון, האשרה כמובן, אבל לא התמר. אבל יש לדעת שבמזרח הקדום עצי התמר, גם באשור וגם במצרים, עץ התמר היה עץ הקדוש ביותר. יש על כך המון מאמרים, ממצאים ארכיאולוגיים, ואני שואלת ואני טועה, האם דבורה ישבה במרחב שנתפס מרחב מקודש? האם העץ נחשב כעץ קדוש? האם המקום הזה בין הרמה, לבין עירו של שמואל, לבין בית אל, שהיה מקום קדוש כמובן, לא פה, ולא, זאת אומרת, לא ברמה ולא בבית אל, אלא בין בתווך יושבת דבורה תחת, אתם ישראל עולים אליה למשפט, לשמוע את דבריה, לשמוע גם לשמוע את דבריה וגם להישפט בפניה. שם יש לנו למעשה, זה, שוב, זה פעם ראשונה שאישה שופטת במקרא, שכל הסצנה הזאת של העם שעולה אליה, מזכיר לנו שני שופטים נוספים שהם גם נביאים, את משה לפניה ואת שמואל אחריה. והייחודיות שלה, אני חושבת, של דבורה, עולה כאן בצורה מאוד, מאוד בולטת. והיא זאת שיוזמת את המלחמה כנגד הכנענים בצפון הארץ. השקף הבא שלי מראה עד כמה היא באמת יוזמת כאן מלחמה, שהיא יושבת בהר אפרים, מלחמה שהיא יוזמת מתרחשת בצפון הארץ, היא מזמנת את נפתלי, את ברק משבט נפתלי להגיע אליה, והוא עושה את כל הדרך ועד אליה, ואחר כך היא עולה את כל הדרך איתו אל הצפון, אל המקום שבו השבטים שם למעלה באזור עמק ישראל והצפון סובלים מהכנענים, מנחת זרועם של הכנענים, בעלי שלמעשה מפילים חיטתם ולא מאפשרים שום סוג של צורה של חיים נאותה באזור הצפון. ובאמת ברק פונה אליה, הוא לא פונה, היא פונה אליו, הוא מוכן ומתנה את יציאתו למלחמה כשר הצבא ביציאתה, והיא יוצאת איתו על מנת לגייס את החיילים למלחמה, ועל מנת
שתהיה איתו, מפני שהיא הנביאה, היא השופטת, היא המנהיגה, היא זאת שהעם מכיר ומוקיר ורואה בה כשליחת אלוהים, ובלעדיה המלחמה לא תוכל לצאת אל הפועל והניצחון לא יושג, כי היא גם זאת שמנחה ואומרת מה יהיו בדיוק מהלכי המלחמה. כאן בעיגול שאתם רואים באליפסה, מופיעים שמות ששת השבטים שעל פי שופטים פרק ה', ששת השבטים שהשתתפו במלחמה, כי יש לנו את הסיפור בפרק ד' ויש לנו את השירה בפרק ה', שהשירה מציגה תמונה הרבה יותר רחבה ואולי, בסוגריים אני אומר, אולי יותר אותנטית של המלחמה עצמה כפי שהתנהלה, לפחות מבחינת מספר השבטים שהשתתפו בה. כלומר, דבורה למעשה בתקופה שאין מלך בישראל, בתקופה שהשופטים האחרים קמים ונופלים ומצילים את השבטים שלהם, או את השבטים שבקרבתה, שבטים שלהם, מספר מצומצם של שבטים, הרי דבורה מצליחה ללכד למלחמה נגד הכנענים בצפון שישה שבטים בראשותו של שר הצבא ברק, אבל אין ספק שאישיותה וכל מה שהיא ייצגה בעיני העם באותם ימים, היא אותה מנהיגה ציבורית, היא אותה מנהיגה לאומית, אפשרו למלחמה הזאת להתקיים ובסופו של דבר לניצחון להיות מושג. אז אמרנו שופטת, אמרנו אשת לפידות, אמרנו כמובן נביאה, יוזמת המלחמה, יוצאת קדימה, יוצאת אל המלחמה, ויש לנו, וזה כל מה שמספר לנו בפרק ד', אנחנו מכירים כמובן את הניצחון ואת הסיפור ואת כל העלילה. אני רוצה רק כאמור להתייחס ולהתמקד בפסוקים הספציפיים שמדגישים את ייחודה של דבורה, והפסוקים המשמעותיים בעיניי על כל פנים, נמצאים בשירה עצמה, בשירת דבורה. שירת דבורה היא שירת הניצחון. היא שירה שתכליתה לשבח מצד אחד את אלוהי ישראל, ומאידך לשבח גם אנשים. אני אציג את הפסוק הזה, ואני רוצה קצת כאן לדבר גם על מנהיגותה של דבורה. אז כאמור, השירה מיוחסת לה ולברק, על אף שהפועל הראשון הוא פועל ביחיד, בתשר דבורה, וברק בן אבינועם ביום ההוא, שירת ניצחון, ואנחנו רואים שהיא גם משוררת כמובן, כי העם במהלך השירה פונה אליה ואומר לה, אורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר, כמו הפנייה הכפולה הזאת אל דבורה להתעורר ולשיר את שירת הניצחון, והליטרציה בין שמה של דבורה לבין דיבור השיר, היותה משוררת, היותה נושאת השירה. אבל מה השירה הזאת בעצם אומרת? מה מיוחד בשירה? והטענה שלי היא שהשירה הזאת היא שירת אישה, היא שירת מנהיגה, והיא שירה שמשקפת את ייחוד מנהיגותה של דבורה. ואת ייחוד מנהיגותה של דבורה אפשר לראות בכמה וכמה אופנים מתוך השירה, ובאחד הפסוקים היותר מיוחדים, זה פסוק 12, שבו דבורה בקולה אומרת את הדבר הבא: בימי שמגר בן ענת, בימי יעל חדלו אורחות, והולכי נתיבות ילכו אורחות הכלכלות, חדלו פרזון בישראל חדלו, עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. שימו לב איזו אמירה מהפכנית יש כאן. הדבורה למעשה אומרת, ואולי יש בגלל האמירה הזאת מאשימים אותה ביהירות, אבל דבורה כאן אומרת, בעצם אני קמתי ואני הושעתי את ישראל קשים בימים שבהם לא היה ביטחון בדרכים, האורחות חדלו, לא אי אפשר היה להסתובב ולנהל חיים בערים או בכפרים, והנה אני קמתי והושעתי את ישראל מהכנענים. אבל האמירה החשובה כאן בעיקר זה שהיא מכנה את עצמה אם בישראל. ואני רוצה להציע כאן שדבורה, שהכינוי אימהות בישראל, או שהאמירה אם בישראל, מכוון לאימהות המטאפורית, למנהיגות כאימהות. דבורה מייצגת את הסוג המנהיגות האולטימטיבי, האימהי, שבו יש את אותן תכונות שהן תכונות של הצלה ודאגה ואכפתיות וראיית המכלול,
כפי שבא לידי ביטוי בשירה. האימהות כאן יוצאת מהמרחב הביתי, מהספירה הביתית, המשפחתית, ועוברת אל הספירה הציבורית. דבורה מייצגת את המנהיגות האולטימטיבית שמוגדרת באמצעות האימהות. וזה פעם ראשונה ואולי אחרונה שזה קורה, שזה נאמר בצורה כזאת במקרא. ובאיזה אופן האימהות הזאת באה לידי ביטוי? המנהיגות שהיא אימהות באה לידי ביטוי. באיזה אופן המנהיגות הנשית באה לידי ביטוי בשירת דבורה? אני אומר על כך, אני אתן דוגמה. למשל, שירת דבורה, היא שירת ניצחון, אבל החלק העיקרי שבה, וכמובן יש בה שבח גדול לאלוהי ישראל, אבל אם נספור את מספר הפסוקים, אנחנו נראה שכמעט פי שניים פסוקים בתוך השירה, מוקדשים לשבח, לשבח ולהתייחסות לבני אדם, לעם, לגיבורים שיצאו למלחמה. יש פנייה לכל שכבות העם, מצד אחד לברך את אלוהים, מצד שני יש לנו גם את עניין השבח לאותם גיבורים, לאותם מנהיגים שהתנדבו, המתנדבים בעם, כל אותם שבטים שאף אחד, זאת אומרת שאין כאן מלך, אין כאן שלטון מלוכני, הם קמו ויצאו ובגבורתם ניצחו את, את, את הכנענים, את סיסרא, את, את יבין, ויש כאן פנייה גם לאותם שבטים שלא יצאו למלחמה. ויש פה נזיפה באותם שבטים שלא יצאו למלחמה, אבל כל הפניות, הריבוי פניות שקיים בשירת דבורה, ויש פניות רבות בשירת דבורה, יותר מבכל שירה אחרת, יש כאן איזשהו שיח, יש כאן איזשהו דיאלוג, יש כאן איזושהי ראייה של הנמענים של השירה, מה שאנחנו לא פוגשים בשירות אחרות, למשל גם לא בשירת הים כמובן, שירה של, של שירת משה, שירת הניצחון, יש כאן בשירה הזאת מאפיינים, של מנהיגות נשית שהיא יותר רואה את רואה את העם. אני יש ספר נפלא של אלי אסיס למען עמו או למען עצמו. וכאן בשירת דבורה ניתן לראות בכל מנהיגותה של דבורה שהיא פועלת ומתוך הדברים שהיא אומרת ומתוך השיח שמתנהל שם עד כמה האכפתיות שלה ועד כמה היא בעצם מסורה להצלתם של עמה, אבל לא רק בהווה אלא גם בראייה עתידית. אני אתן רק ככה דוגמה כדי לסבר את האוזן. כל הנושא למשל של מלחמות אחים בספר שופטים, השופטים האחרים כשהיו מלחמות אחים בספר שופטים, גדעון, יפתח, יש גם את בני שבט יהודה שמסגרים את שמשון משבט דן לפלישתים, כלומר בתוך השופטים האחרים מייצגים מנהיגות, שהיא מנהיגות היררכית, שיש בה גם מלחמת אחים, לעומת זאת דבורה, בניגותה, למנהיגותה הנשית אולי, זה נכון שהיא נוזפת בשבטים שלא השתתפו, נכון שאולי היא מגנה קצת באיזשהו אופן את השבטים שלא השתתפו, אבל עצם האמירה ועצם הפנייה גם אל השבטים שלא השתתפו, אולי יש כאן איזושהי אמירה אחרת, אמירה נשית, שמאפיינת מנהיגות נשית עם איזושהי מוטיבציה לעתיד, כי אם היא באמת הייתה, מנהיגה לאומית, אם הדמות שעולה מתוך הסיפור, ובעיקר מתוך השירה, הדמות שמנהיגה לאומית, אנחנו רואים כאן מאין נובעת המוטיבציה שלה, מה היא רואה, מה המנהיגות שלה בעצם מסמלת, מה היא רואה לנגד עיניה, איך היא רואה לא רק את העבר ואת הניצחון שהושג, אלא גם את העתיד, כשהיא למעשה מנהיגה אולי של שבטים שהם לא באמת, היא לא מלכה, אוקיי? אין פה מחויבות, המחויבות היא רק מחויבות אישית, היא רק מחויבות של מסירות לעם, של רצון לעזור זה לזה, של להיות שיהיה איזשהו ליכוד. ולצורך כך היא פועלת, והאופן שבו היא פועלת, והאופן שבו היא דוברת את השירה, אני רואה בו כאחד מאפיינים של המנהיגות, של המנהיגות הנשית שלה. כאחד מהמנהיגים המנהיגות הנשית של דבורה. תודה רבה. תודה רבה, רונית. ניתן עכשיו ככה, ניתן כמה דקות, מספר דקות לשאלות.
אתם מוזמנים לכתוב אם יש שאלות. אני אנצל את הזמן בינתיים לשאול את שתי המרצות. רות, האם היית אומרת שיש קשר בין היותה של השופטת רות יהודיה קונסרבטיבית לתפיסה שלה של צעד אחר צעד, התפיסה של לא לזעזע את המערכת אלא לפעול, לנסות לשנות מתוך המערכת, האם יש, רואים את ההשפעה של המסורת היהודית בפסיקה שלה? את מושתקת. שאלה באמת מאוד מעניינת, אני מודה שזה לא משהו שאני נתתי עליו את דעתי. היהדות שלה בהחלט, בהחלט הייתה נוכחת בחיים האישיים שלה, בסיפור, סיפור ההשכלה בעצם, והמצוינות האקדמית והשאפתנות, שהיא השאפתנות למצוינות אקדמית ולרכישת השכלה וידע שמאוד עיצבו את דרכה. היא חסה את זה בהחלט למורשת היהודית שלה, לילדות שלה, למה שאימא, אימא שלה הנחילה בה. מבחינת המקום של תפיסות קונזרבטיביות, עד כמה שאני יודעת וממה שאני שמעתי גם מאנשים שהכירו אותה, היא הזדהתה כיהודיה קונזרבטיבית, אבל זה לא היה חלק מאוד מאוד נוכח בזהות שלה, ולכן על אף שאני יכולה לראות למה את חושבת על הקשר התיאורטי, האידיאולוגי, העמוק יותר, אני לא בטוחה שיש לזה בסיס מציאותי, אמפירי. אבל זה בהחלט משהו ששווה להמשיך לחשוב עליו. תודה רבה. ורונית, את בוודאי, את כמובן יודעת שטובה כהן רואה בדבורה מנהיגה גברית דווקא, ואת לעומת זאת מדגישה את הצדדים הנשיים. כן, כן, טוב, אני גם כתבתי על כך, כן, כי טובה כהן, מבין המנהיגות הנשיות הלא רבות שיש במקרא, מבקרת, מעדיפה את מנהיגותה של מרים. אני חושבת שאולי טובה כהן היום כבר את חושבת אולי אחרת, כי היא העדיפה באותו מאמר מנשים באוהל תבורך האומנם, באותו מאמר היא מעדיפה את מנהיגותה של מרים ולא את מנהיגותה של דבורה, שהיא מנהיגה לאומית, שהיא מנהיגה אולי כוחנית, שהיא גם לאומנית, אוקיי? והיא, כן, אני דווקא, אני חושבת שהמנהיגות האולטימטיבית היא מנהיגות אנדרוצנטרית, שמשלבת מאפיינים גבריים ונשיים, וזה גם היום יאמר, כל בר דעת וכל מי שעוסק במנהיגות, ואני חושבת שדבורה במנהיגותה ובשיעותה. אנדרוצנטרית זה, אבל את מתכוונת משהו משלב. לא אנדרוצנטרית, סליחה. כן, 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 משלבת, לא אנדרוצנטרית, סליחה. איך? אנדרוגנית. כן. אנדרוגנית שמשלבת מאפיינים זכריים ונקביים, מאפיינים נשיים וגבריים, זאת המנהיגות, המוח השמאלי והמוח הימני, זאת המנהיגות האידיאלית, ואני חושבת שדבורה מייצגת את המנהיגות, את סוג המנהיגות הזה, כן, אנדרוגנית כמובן, כן. מעניין לשאול את טובה כהן אם היא עדיין חושבת כך, מעניין. אפשר לשאול? כן. תודה רבה, יש תודות בצ'אט, תוכלו לראות, ונראה לי שאפשר ללכת לדרכנו, מסופקות ומסופקים משתי הרצאות מעניינות שהשאירו את ידיעותינו בעולמנו, ולחכות לשני הימים הבאים, גם כן שיבוא עלינו עם הרצאות מעניינות נוספות. אז תודה רבה לכל הנוכחים. תודה רבה. ולהתראות מחר באותה שעה. תודה רבה.